אבא שלי באותה תקופה היה אבא שלי שעבר להנופר, מבקו, מעיר למולדתי. הוא כבר לא היה בנקאי, כי אם פתח משרד של זה נקרא בגרמנית נאמנות, אבל הכוונה הייתה לכונס נכסים בעצם. זאת אומרת, אם מישהו פשט את הרגל, הכריז על פשיטת רגל והלך לבית המשפט, בית המשפט מינה כונס נכסים, ומכיוון שאבא שלי היה לו שם שהוא ישר כמו סרגל, אז די חיפשו אותו שהוא יהיה, וזה הוא עסק. והיה לו משרד ברחוב הראשי. לפעמים אמא שלי שהייתה מזכירה כזה זכור במקצוע, לפעמים עזרה לו כשהלחץ היה גדול מדי. ואת כל ההמולה של המפלגות, כל אחת במדים שלה, ראיתי מהחלון או ברחוב, וזה יותר ויותר השתלט על הרחוב ועל החיים בכלל. ב-1933, בינואר, הנאצים הגיעו לשלטון, וזה לא היה איזה מורד דרמטי ששינה את החיים. לא. בהתחלה חשבו טוב, במקום ראש ממשלה אחד, יש ראש ממשלה אחר. טוב, אז הוא קצת ימני, אז הוא קצת, הוא דמגוג, אז הוא אוהב לנאום, אז הוא משמיע כמה דברי הסתה נגד היהודים, אבל אחרי שהתרגל לשלטון, אחרי כמה חודשים, אז כל זה ייעלם. אולי יגרשו מגרמניה כמה יהודים פולנים, אבל שהיהודים הגרמנים לא היו מצטערים על זה. ואבי שהיה כנראה אדם מאוד מאוד חכם, הבין מרגע ראשון שפה קרה משהו שאין לחזור ממנו. ובאותו רגע, מקסימום, אפשר להוריד קצת את המקסימום, אחרי חודשיים, שלושה, הוא החליט שזהו זה. צריכים לעזוב, בעוד מועד. יש כל מיני אגדות, איך הוא החליט ולמה הוא החליט. יש אגדה אחת שהוא היה כונס נכסים, אז היו לו הרבה עיסוקים בבית המשפט, ופעם אחת, באחד המשפטים, עורך דין צעיר, אמר לו, אנשים כמוך, מר אוסטרמן, אנחנו לא צריכים יותר בגרמניה. ואנשים שמעו ולא הגיבו באולם. אבא שלי כל כך נעלב, כל כך נפגע, שבו במקום החליט לעזוב את גרמניה. זו סיפור אחד. אבל האמת היא שאולי עזר שאבא שלי היה ציוני מגיל כל כך צעיר. ציוני בגרמניה, זה הבדיחה הייתה שציוני זה גרמני אחד שלוקח כסף מגרמני שני כדי לשלוח גרמני שלישי לארץ ישראל. ציונים בגרמניה לא חלמו להגר לארץ פרימיטיבית שם אצל ההוטנטוטים. אבל יכול להיות שזה עזר לו לקבל החלטה ברגע שזה קרה, לתפוס שנים לפני רוב יהודי גרמניה מה עומד להתרחש.